שלום לכם וערב טוב. כאן מתחברים בסוף השבוע, והנה כל האירועים המרכזיים שאתם צריכים לדעת מהשבוע ה-21 ללחימה. בדרום, הרמטכ"ל קיים השבוע הערכת מצב ברצועת עזה עם מפקד פיקוד הדרום, מפקד אוגדה 162 ומפקדים נוספים. אלו הם חלק מדבריו. תראו, אנחנו עושים מהלך של העמקת הישג. יש אזורים שכבר ראינו בהם, ואנחנו חוזרים עם מודיעין טוב יותר, ועושים הישג שהוא הרבה יותר גבוה והרבה יותר עמוק, תרתי משמע, גם לתוך האדמה, גם בפגיעה באויב. יש מקומות שעברנו אותם בקצב לחימה מאוד גבוה, ואנחנו חוזרים אליהם שוב לעשות תיאור מרחב ברמה מאוד מאוד גבוהה. במהלך הימים האחרונים, חטיבת האש 215 הכווינה וביצעה חיסולים ממוקדים בעיר עזה ובצפון הרצועה. הלוחמים חיסלו עשרות מחבלי חמאס, בהם פעיל בביטחון הכללי של חמאס, ומחבלים נוספים שלקחו חלק בפשיטה הרצחנית ליישובי העוטף בשביעי לעשירי. בצפון, השבוע כוחות צה"ל ביצעו ירי ארטילרי להסרת איום במספר מרחבים בדרום לבנון, ומטוסי קרב תקפו מבנה צבאי של חיזבאללה ותשתיות טרור של הארגון. בנוסף, לוחמי ההגנה האווירית ירתו באמצעות מערכת קלע דוד, מטרה אווירית חשודה שחצתה משטח לבנון לשטח ישראל במרחב אצבע הגליל. השבוע הסתיים אימון רחב היקף של שייטת ספינות הטילים בזירה הצפונית. האימון דימה לחימה רחבה ורב זרועית בזירה הימית הצפונית, ובמהלכו תורגל שיתוף פעולה בין ספינות הטילים לכוחות חיל האוויר. כן, תרגול משותף עם טייסת 193 המפעילה את מסוקי האטלף. בין מגוון התרחישים שתורגלו, סיכול כלי טייס בלתי מאוישים, יכולת חילוץ אווירי מכלי שיט ותדלוק ספינות טילים בלב ים. ביהודה ושומרון, לוחמי צה"ל, שב"כ ומג"ב עצרו השבוע עשרות מבוקשים ברחבי יהודה ושומרון ובחטיבת הבקעה והעמקים. הכוחות החרימו כספי טרור בשווי של מעל 100,000 ש"ח. בנוסף, הוחרמו חומרי הסתה ואמצעי לחימה. המבוקשים שנעצרו וכספי הטרור שהוחרמו הועברו להמשך טיפול כוחות הביטחון. בפעילות משותפת של צה"ל ושב"כ, חוסל מחבל הג'יהאד האסלאמי וכלוא לשעבר על רקע מעורבותו בפעילות צבאית מטעם הארגון. הוא חוסל בהכוונת שב"כ ואמ"ן ובאמצעות כלי טייס מאויש מרחוק של חיל האוויר. הוא היה מעורב בחודשים האחרונים במספר רב של פיגועי ירי לעבר כוחות צה"ל, יישובים ישראלים ועמדות צבאיות. בצל מלחמת חרבות ברזל, להקת פיקוד הצפון מוציאה עיבוד והפקה מחודשת לשיר 56 שנים לאחר הוצאתו המקורית. הוא מבטאת מסר של הגנה חזקה מהפסקה הגבוהה ביותר בישראל, פסקת החרמון, הצופה על כל צפון הארץ. בדיוק מהנוף המתואר בשיר. אלו היו עיקרי העדכונים של השבוע האחרון, שיהיה סוף שבוע שקט ושבת שלום לכולם, בלחימה, במפקדות ובבית. אני הייתי סתיו רייכנטל, נתראה כאן שוב בחמישי הבא.